טוב, אז מאחורי גידול קטן, גידול מינורי בתעסוקה, מתחבאת השפעה אזורית שיכולה להיות שלילית, השפעה סקטוריאלית שיכולה להיות שלילית, וסביב זה נולד המינוח, המטרה, העיקרון של מעבר צודק, Just Transition. והרעיון שלו הוא לייצר לתהליך הזה, שכולנו תלויים בו, לגיטימציה ציבורית רחבה, לעזור למשק לנצל את ההזדמנויות שגלומות במעבר, ולרקח את ההשפעות השליליות על מי שקשה למכור לו בשורות טובות על הזדמנויות עבורו. ועל בסיס הניסיון שהחל להצטבר בעולם, יצרנו מיפוי התחלתי, ואת התובנות הראשוניות שלו אנחנו חולקים איתכם היום. אז קודם כל, שלושת האלמנטים שעומדים מאחורי מעבר צודק. ארגז כלי מדיניות תומך, עוד רגע נפרט עליו קצת יותר, מוסדות לתכלול ושיתוף, לא פחות חשובים מכסף. זה גורמים שקמים בבוקר במטרה לסייע למעבר, לחלוק מידע למעבר, לאסוף מידע על המעבר, להנגיש מידע על המעבר, לשמוע ולהקשיב, ומקורות מימון שעוזרים ליישם כלי מדיניות שונים, לכוון את התנהגות השוק. אז במישור של מוסדות מתכללים ומוסדות שיתוף, המטרה של מוסדות מתכללים היא להגביר את התאום בתוך הממשלה. בסוף זה חוצה המון המון משרדי ממשלה וסמכויות, להנגיש מידע, כלי מדיניות אפשריים על בסיס ניסיון עולמי ומקומי, להגביר את הניצול של ערוצי מימון, שהרבה פעמים בישראל נשארים בתת ניצול, גם כשהממשלה מחליטה לעודד משהו ולשים על זה כסף, ולייצר גורמים שיש להם קשב מלא לתהליך. דוגמה בולטת וראויה לציון בהקשר הזה היא ה-Just Transition Institute של ספרד, ובצד השני של השקף, מוסדות שיתוף ציבור, שאמורים לסייע להקשיב להרבה מאוד קולות, להגביר את התאום ולמפות חסמים, הזדמנויות ואוכלוסיות נפגעות, לפני שנהיה מאוחר מדי. יש לא מעט דוגמאות טובות, אבל הצוות המשימה של קנדה לתחום הפחם הוא בעיניי מעורר השראה במיוחד, ובין היתר על בסיס הניסיון הזה גם התהליך שאנחנו מייצרים עבור המשרד להגנת הסביבה, בא לייצר את שיתוף הציבור כבר עכשיו, לפני שדברים הופכים להיות מעשים עשויים. מה כולל ארגז כלי המדיניות התומך? הפילר השני של המעבר הצודק. פיתוח הון אנושי, הכשרה, הסבה, משרות, פיתוח אזורי, אזורים עם יתרונות יחסיים או אזורים שנפגעים מאוד מצמצום פליטות פחמן, אמורים לקבל קשב מיוחד, כלים ייעודיים, רשתות ביטחון סוציאלי, פנסיית גישור למי שמפוטר מלית ברירה כי לא צריך יותר את מה שהוא עושה, ופיתוח כלכלי ועידוד חדשנות במחקר, סובסידיות שיעודדו חדשנות, שיעודדו חיסכון אנרגטי, צמצום פליטות, לכידת פחמן. וכמו שאמרנו, מוסדות זה חשוב, ארגז כלי מדיניות זה חשוב, מקורות מימון גם מאוד חשוב. חלק מהצעדים שראינו בעולם ממומנים ממיסוי פחמן, המזהם משלם. חלק ממומנים מתקציב המדינה או מקרנות, במקרה של האיחוד האירופי, מקרנות שונות של האיחוד האירופי, מתוך תפיסה שזאת השקעה משתלמת שעוזרת לשוק להסתגל. והמון המון ואולי אפילו הרוב הוא השקעה פרטית. מרגע שמבינים את ההזדמנויות, הרוב המעבר קורה באמצעות יוזמות פרטיות, ובשביל זה צריך הרבה ודאות, הרבה שקיפות. אמרה את זה גם הדוברת מה-OECD, תנאי הכרחי זה לוחות זמנים ברורים, כדי שכולם יוכלו לתכנן את המסלול ואת ההשקעות שלהם בהתאם. אז המסקנות המרכזיות מהניסיון הבינלאומי, ההשפעה היא הטרוגנית. יש כאלה שירוויחו, יש כאלה שיפסידו, בממוצע פלוס קל, אבל מאחוריו הרבה מאוד סיפורים קשים. למוסדות יש תפקיד קריטי בלגרום לזה לקרות, גם המוסדות המתכללים וגם המוסדות המשתפים. כלי מדיניות תומכים הם קריטיים בלעזור לשוק להגיע לאן שצריך ולשנות התנהגות, ומקורות המימון, השקעה ציבורית, הכנסות ממס פחמן, והשקעה פרטית כמקור עיקרי, אבל הוא זקוק לוודאות. תודה רבה.